אז מה הסיבה שאת תקועה באובססיה על מישהו שנותן לך ממש פירורים, ואת צובעת כל פירור בזהב, ונתקעת שם, לפעמים זה גם שנים, בקשר שלא באמת קורה, נפגשים נורא מעט, אני מכיר נשים שנפגשות פעם בחצי שנה עם הבן אדם, ותקועות בקשר סוג של עגונות, מה הסיבה? הסיבה היא, שני דברים, טראומות ילדות, ופחד לצאת לעולם, כן, החדש, הבלתי נודע, הסטרנג'ר, נורא מפחיד, המוכר, הזוועה המוכרת עדיפה לנו למיינד שלנו על החדש, ואת נשארת עגונה, ובעצם חצי חיה, במקום לצאת לחיים האמיתיים באמת. אז מהי התשובה? התשובה היא לעשות צעדים קטנים, קטנים, לצאת גם אם לא בא לך. בצעדים הקטנים ולאט לאט גלי, שבעצם זה לא שאת לא רוצה, את מפחדת לצאת לחיים, ואת בוחרת להיות תקועה במקום שאת מוכלת בו רק פירורים.